מה הולך חברים יקרים? אני הולך להסביר לכם בסרטון שלום איך משיגים את הסקין הסודי של העונה, ושימו לב שהולך לצאת לנו מלא משימות שאתם חייבים לעשות כדי בעצם להשיג את הסקין שהראיתי לכם בסרטון שאתמול בחינם. אז המטרה פה זה 3500 לייקים כדי גם להראות לכם את הסטיילים. כל תמיכה בחנות MTI, תירשמו לערוץ עם פעמון, ומי שרוצה לעזור לי הכי הרבה שישים את הקוד שלי בחנות. ויאללה חברים יקרים, אינסטגרם כאן בתיאור של הסרטון, ובואו נעבור לסרטון. אוקיי חברים יקרים, אז זה התרגשות עצומה, סוף סוף משיגים את הסקין הסודי הזה שאנחנו הולכים לכיוון הבטל פאס, הולכים לעזור הזה. שימו לב שיש שתי דפים ואני הולך להסביר לכם איך משיגים את כל הדברים האלה, כולל השדרוגים של הסקין הסודי, אז תקשיבו כמובן עד סוף הסרטון. ויש לנו גם פייג' 1 ופייג' 2, לא ישכח באמת להירשם לערוץ עם פעמון, אני ממש קרוב ל-103,000 רשומים. ומי שעזרתי לו להשיג את הסקין הסודי, אתה רוצה לתת לי מתנה, שימו את הקוד שלי בחנות MTI וככה תמשיכו לכל הזמן. אז בואו נסביר לכם את המשימות, הן ממש פשוטות. אוקיי חברים יקרים, מה שאנחנו נצטרך לעשות במשימה הראשונה זה להיכנס לסיידווייז, בסדר? זה נמצא בעיגול הזה, ולפתוח תיבה אחת עד שיצא לנו את הנשק המיוחד הזה. זה בעצם נשק של הסיידווייז נקרא, או מיניגן או הנשק המיוחד הזה של הזומבים. ומה שאנחנו נצטרך לעשות זה לשרוד 5 זונים בזמן שהנשק הזה עלינו. מה זה אומר? נכון שהזון נסגר פעם אחת, פעם שנייה, פעם שלישית, פעם רביעית ופעם חמישית. זאתי המשימה הראשונה, אנחנו נצטרך לשרוד סך הכל 5 פעמים את הזונים בזמן שהנשק הזה עלינו, לא חייב להחזיק אותו ביד, פשוט שהוא יהיה עלינו, ואנחנו נשיג את סקין הקובייה. ובואו נעבור למשימה הבאה. במשימה הבאה מה שאנחנו נצטרך לעשות זה להרוג מישהו עם המיניגן, מישהו אחד. אז המיניגן הזה נמצא כמובן בסיידווייז באזורים האלה, שימו לב גם שבאזורים האלה זה נמצא, אתם רואים כל הבועות האלה, ולהרוג פשוט מישהו אחד עם מיניגן. בואו נעבור למשימה הבאה. המשימה הזאת זה משימת הלייק, אני אשמח שתעשו לייק ותירשמו לערוץ עם פעמון. מה שאנחנו צריך לעשות זה שייק דאון לאויב. מה זה אומר? נכון שהרגנו לצורך העניין מישהו, הכנסנו אותו לנוק, יש לנו אפשרות לבוא לנענע אותו, ואז אנחנו מגלים איפה החבר שלו, זה נקרא שייק דאון. אנחנו נצטרך לעשות 2 כאלה ומהם נשיג בעצם את המסך טעינה. בואו נעבור למשימה הבאה. במשימה הבאה מה שאנחנו נצטרך לעשות, אנחנו נצטרך לקחת את האבן הזאת, בסדר? האבן הזאת נמצאת בכל האזורים האלה, כמו שאתם רואים האבן או שזה דג, ואנחנו פשוט נלך ליד 3 שחקנים ונצטרך לעשות ככה, בסדר? כמו שאתם רואים קוראים לזה פאץ', אם אני הוגה את זה נכון, זה הכל 3 פעמים או ליד 3 שחקנים את הדבר הזה, בסדר? את האבנים האלה אפשר לדוג, בסדר? זה אבן פלופר, או שאפשר פשוט למצוא את זה בכל האזורים הכתומים, וזה יביא לנו את התיק. ובואו נעבור למשימה הבאה. במשימה הבאה מה שאנחנו נצטרך לעשות כדי להשיג את הפיקקס יפה של הסקין הסודי, זה שימו לב לקחת את הנשק הזה, כמו שאתם יודעים הוא נמצא בתיבות באזורים האלה, בסדר? פה וגם פה וגם פה, ואנחנו נצטרך להוריד סך הכל 150 נזק לאויב. זאתי המשימה הפשוטה ביותר, ובואו נעבור למשימה הבאה. במשימה הבאה מה שאנחנו נצטרך לעשות כדי לקבל אימוט ממש ממש יפה ומגניב, אנחנו נצטרך להשלים באונטי. כמו שאתם רואים זה לוח הבאונטי שלנו, ופשוט נצטרך לבוא לפה, יש בבוני ובכל מקום במפה, פשוט תבואו לפה ותשלימו באונטי. בואו נעבור למשימה הבאה. המשימה שהולכת להביא לנו את המוזיקה המטורפת ביותר של הסקין הסודי היא מאוד מיוחדת. מה שאנחנו נצטרך לעשות זה לקחת נשק של סיידווייז, בסדר? את האייר הזה שאתם רואים כרגע, בסדר? ומה שאנחנו נצטרך לעשות זה לראות פעמיים בראש למישהו, בסדר? לאויב. אז אנחנו נצטרך למצוא אויב ולראות אותו פעמיים בראש, ובואו נעבור למשימה הבאה. עכשיו במשימה הזאת אנחנו הולכים להשיג את הגליידר הנדיר ביותר של הסקין הסודי, כי הוא באמת יפה לדעתי, והוא מיוחד, הוא מין גליידר מדרגות כזה, אתם תאהבו אותו. תגיעו לסטימי סטאקס, ומה שאנחנו נצטרך לעשות זה להיכנס לתוך הערובה בסטימי סטאק, ופשוט לפתוח גליידר. זהו חברים יקרים, אנחנו נקבל את הגליידר המטורף של הסקין הסודי, וזה אחד המטורפים. ויאללה חברים יקרים, בואו נחזור ללובי. כמו שאתם רואים שאנחנו חוזרים ללובי, אנחנו באים לכאן, בסדר? זה הפייג' הראשון שיש לנו אותו, וזה הפייג' השני. עכשיו, זה 2 דפים. יש כנראה משימות לסטיילים. זה ה... כמו שאתם רואים, הגליידר היפה, של המדרגות, הוא ממש יפה, תהרגו לי אותו מ-1 עד 10. זה המשימות של הסטיילים, זה הראשון וזה השני. אם אנחנו נגיע פה בסרטון הזה ל-3500 לייקים, אני הולך להעלות לכם סרטון הסבר משימות איך להשיג את הסטיילים האלה. לא לשכוח באמת להירשם לערוץ עם פעמון, כל תמיכה בחנות MTI. עשיתי לכם את הסרטון הכי קצר וקטלני שיש. מי שאוהב אותי ורוצה לתמוך בי ועזרתי להשיג את הסקין הסודי, אתם רוצים לעזור לי גם, את רוצה לעזור לי, שימו את הקוד MTI, לכו תעקבו באינסטגרם כי יש לכם מדלפות ממש שוות שם, וגם בערוץ החדש. אוהב אתכם, תודה רבה על כל שצפה בסרטון, לפרגן, ויאללה נתראה בסרטונים הבאים. We'll be right back.